אתם יוצאים מהדלת, הולכים לאורך המסדרון, אוי תראו גשר, עוברים את הגשר, עוברים לאורך המסדרון, יורדים במדרגות למטה. הולכים מהמדרגות לכיוון הזה, הולכים ומגיעים אל הדלת. תודה. פותחים את הדלת לאולם סדנאות 2. הולכים דרך אולם סדנאות 2, פותחים את הדלת שמובילה למעלית אם היא לא נעולה. אם היא נעולה, אתם צריכים לעלות כל הדרך חזרה למעלה ולמצוא את כובל. ירדתם חזרה למטה, הלכתם תראו מסדרון, גשר, ירדתם במדרגות, נכנסתם בדלת. אם המעלית אכן פתוחה, אתם פותחים את הדלת שמאית ונכנסים למעלית. נכנסתם על המעלית, ירדתם, נפתחה המעלית, אתם על הבמה. אתם הולכים על הבמה, הולכים, מגיעים לאחורי הקלעים. עוברים את המסך מסביב, נתקלים בחבל, נופלים, קמים חזרה, מחזירים את החבל למקום, חוזרים, עוברים לאחורי הקלעים. הגענו אל מאחורי הקלעים. עוברים אל מאחורי הקלעים, מגלים שיש שם חושך, מתנגשים בקיר. חוזרים חזרה אחורה למקום שיש בו אור, ואתם מגלים שהפלאפון שלכם נפל על הרצפה ליד הקיר. הולכים חזרה אל הקיר, מחפשים את הפלאפון, מגלים שהוא בכלל היה בכיס. חוזרים חזרה, חוזרים חזרה ומגלים שהדלת נעולה. יוצאים מאחורי הקלעים, הולכים, מתנגשים בווילון, מחזירים את הווילון למקום, מתנגשים בחבל, מחזירים את החבל למקום, חוצים את הבמה, יורדים חזרה במדרגות, מגיעים למעלית בהנחה שמישהו לא לקח אותה למעלה, ואז נתקעתם בפנים. נכנסים לתוך המעלית, הדלת נפתחת, הדלת נסגרת. עולים חזרה למעלה, יוצאים מקומה 2, מגלים שהדלת גם שם נעולה, פותחים אותה בכל זאת כי אין לכם ברירה אחרת, היא נפתחת רק מבפנים. אתם לא שיידינו. יוצאים מחדר ההרצאות, מגיעים למדרגות. עולים, עוצרים ומסתכלים בזעזוע על דוכני אמצע, עולים חזרה למעלה, אוי תראו גשר, עליתם לגשר, חזרתם לגשר, חציתם את הגשר, פתחתם את הדלת, נכנסתם חזרה לפה, איפה כובל? כובל בדלת יד, אי אפשר להיכנס לשם. בהנחה שהדלת שם לא הייתה נעולה, אתם יורדים במדרגות, אתם יוצאים מהכיתה, פותחים את הדלת, יורדים, חוצים את המדרגות, תראו, הנה גשר, הולכים בגשר, יורדים במדרגות לקומת אמצע, מזדעזעים מהדוכן, יורדים שוב לקומת כיתה, פותחים את הדלת של כיתה 2, אם היא לא נעולה, חוצים את כיתה 2, מגיעים לפיר של המעלית, נכנסים למעלית, יורדים במעלית, מגיעים לאודיטוריום, עולים על הבמה, הנה תראו במה, מתנגשים בחבל, מפילים את הכבל של אחורי הקלעים, מרימים את הכבל של אחורי הקלעים, מזיזים את המסך, מגיעים לשם, מגלים ששכחתם את הפלאפון. מחפשים בכיסים ונזכרים שהפעם הפלאפון נמצא בכיסים. מדליקים את הפלאפון ומגלים שהאור לא מספיק לכם, אבל אתם תסתדרו בכל זאת. עולים במדרגות ומגלים שגם הדלת שם נעולה. יורדים חזרה במדרגות, חוצים את הבמה, מתנגשים בחבל, מחזירים את החבל למקום, חוצים את הבמה, מגיעים למעלית. מזמינים את המעלית, עולים חזרה למעלה, פותחים את הדלת, יוצאים לאולם, עולים במדרגות, מסתכלים בזעזוע על הדוכן יד שנייה. עולים, אוי תראו, הנה גשר, פתאום הגשר מסתובב, חוזרים לכאן ומחפשים את כובל. אם הדלת למטה לא הייתה נעולה, אתם יוצאים מכאן, פותחים את הדלת, הולכים במדרגות, הנה תראו גשר, יורדים, מסתכלים בזעזוע על דוכן יד שנייה, יורדים לשאר המדרגות, פותחים את חדר 2. חוצים את חדר 2, נכנסים אל הפיר של המעלית, יורדים במעלית ל-1, עולים על הבמה, מתנגשים בחבל, מפילים את הכבל, מחזירים את שניהם למקום, מגיעים לאחורי הקלעים. זכרתם שיש לכם פלאפון בכיסים, הוצאתם את הפלאפון וגם הפעם הוא לא מהיר מספיק, נגמרה לכם הבטריה. בהנחה שלא שכחתם את המטען שלכם בחדר סגל שכבר נעול ואף אחד לא יפתח לכם אותו, חבל. אם אין, אז אין לכם אור. אתם עולים בחושך, מתנגשים בקיר, חוזרים חזרה, מתנגשים בקיר, מגלים שהלכתם לאחורי הקלעים בכיוון השני. הולכים חזרה לנקודת ההתחלה, רמז, תדעו שהלכתם לאחורי הקיר, כי יש שם המון ציוד של מגמת תיאטרון. אם תשברו אותו, תצטרכו לנקות אותו מחר בפירוק. הוא יהיה בצורת קונפטי. לא משנה, לא שברתם אותו כי אתם אנשים אחרים וכבר ניקיתם מראש את מה שלא שברתם. אתם עולים את המדרגות, פותחים את הדלת, הגעתם לפונדק מהצד השני. עכשיו אתם נזכרים שבעצם אסור לכם להיות בפונדק אחרי שעות הסגירה. אתם יוצאים מהפונדק, יורדים חזרה למטה במדרגות, מגיעים לאחורי הקלעים, מתנגשים בחבל, מפילים את החבל, מחזירים את החבל למקום, מדביקים את הדקטים. נזכרים שבעצם אתם לא רואים מה אתם עושים ולא הדבקתם את הדקטים, אלא הדבקתם את האלבד שמישהו שכח שם לפני יומיים. תודה. את האלבד שמישהו שכח שם לפני יומיים עושים 3 חבילות הזיכונים. נכון, הזיכונים תמיד צריך להחזיר לעצלות. אתם חוצים את הבמה, מתנגשים בקיר, נכנסים למעלית, הדלת נסגרת. אתם עולים למעלה, מגיעים לדלת, יוצאים מהמדרגות, מגיעים לדלת שסוגרת את אולם 2. אתם זוכרים שאתם לא שיינו ולכן אתם יודעים לפתוח את הדלת. פותחים את הדלת, עולים חזרה לשירותים, עוצרים בדרך לשירותים צונזר, יוצאים מהשירותים כבר לא צונזר, עולים חזרה למעלה, אנא נכנס לשירותים של הגברים, ברכותיי הסריח שם, עולים בקומת אמצע, מסתכלים בזעזוע על דוכן יד שנייה, עולים, הנה תראו גשר, תראו כבר אין גשר, חוזרים לכאן ומגלים שכובל גם נעל את החדר וגם הלך לישון וקיבל את הפלאפון. צר לי חברים, אבל נגמרה להם הסוללה. נגמרה לכם הבטריה, אין לכם איך להתקשר לכובל, ולכן אתם נאלחים בייאוש, יורדים במדרגות למטה, הנה תראו גשר, ירדתם במדרגות, הסתכלתם בזעזוע על דוכן יד שנייה, זו כבר הפעם הרביעית, הוא אכן מזעזע גם הפעם.
יורדים בחזרה ועומדים בלובי בהבעת פנים מתוסכלת. מסתכלים על הספינה, היא עוד לא נפלה, איזה יופי. מסתכלים חזרה ומגלים שעדיין אין לכם מה לעשות. הולכים בייאוש לאחת מהפינות, לא מאחורי הקופות. אם הלכתם מאחורי הקופות, הפלתם כבל, תחזירו אותו למקום. או את הסירה. או את הסירה. לא הפלתם את הסירה. אנחנו לא הפלנו את הסירה. אוקיי. הולכים בחזרה. מבינים שאין לכם איפה לישון. עולים למעלה במדרגות, מסתכלים בזעזוע על יד שנייה, מגיעים לגשר, תראו, הנה כבר אין גשר, הגעתם לפה. אבל נכון, קובל הלך לישון. הולכים לחפש את קובל, יורדים, חוצים את הגשר, יורדים למטה במדרגות, מגלים שקובל ישן בפונדק. אני אומר לכם את זה, צוות לינה. הולכים לפונדק, נעול בחוץ. חוצים את המדרגות לצד שנייה, עולים למעלה במדרגות, מסתכלים בזעזוע על דוכן יד שנייה, חוצים את הגשר, מגיעים לחדר הפונדק, נכון, חדר הפונדק נעול, אי אפשר לרדת מפה לאודיטוריום, חוצים חזרה את הגשר, יורדים למטה, מסתכלים בזעזוע על דוכן יד שנייה, יורדים למטה במדרגות, אנה הפעם זוכרת ללכת כל הדרך לצד שני, שירותים של הבנות, סורג'ן, מה אתה עושה שם? יוצאים בחזרה מדוכן יד שנייה, הוא מפריע, יוצאים בחזרה מהשירותים של הבנות, סורג'ן, מה עשית שם? חוצים בחזרה, מגיעים לדלת של אולם 2, פותחים את הדלת כי אתם לא שי דינור, נכנסים פנימה, מגיעים לפיר של המעלית. נכנסים לפיר של המעלית ויורדים למטה, עולים על הבמה, מתנגשים בכבלים, מגיעים את הכבלים, מחזירים את הכבלים למקום, אבל כבר הסתרתם, בדקתם ואין לכם איזה דבר יש צוות לילה, מישהו פה? אני מצטער, יש לנו... ביגו 4. אין זיכרונות מביגו 4, ביגו 4 זה מקום לסיפור אחר. אוקיי, הפלתם את התפאורה, חזרתם, הרמתם אותה, הדבקתם אותה, הלכתם שוב בכיוון הנכון, הפעם התנגשתם בפסנתר, זה חלק. חזרתם חזרה, עכשיו גם כואב לכם הברך, עולים במדרגות, מנסים לפתוח את שהפונדק מבפנים ונזכרים שהיא בעצם נעולה. מי יודע איפה המפתחות? המפתחות למעלה באפסנות. יוצאים חזרה למטה, מתנגשים בקיר, מתנגשים בכבל, מפילים את הכבל, מתקנים את הכבל, הולכים, מסתכלים בזעזוע על הדוכן של יד שנייה, עולים חזרה למעלה, תראו, הנה הגיע הגשר, חוזרים לכאן ומגלים שגם חדר סגל נעול, מתייאשים והולכים לישון עם כולם בכיתות של העירונים. יוצאים, יורדים חזרה למטה במדרגות, מסתכלים בזעזוע על דוכן יד שנייה, עושים הפסקת שירותים, זה חשוב, השירותים בעירונים ממש מגעילים. יוצאים מהעירוני, הולכים, יש פה גדר. אנחנו הולכים לאורך כל הגדר, הגענו למגרש חניה, מנסים לפתוח את הדלת, הן נעולות, אי אפשר להיכנס דרכם. מתייאשים וחוזרים חזרה למעלה, הולכים, מקיפים את הדוכנים, הם ריקים, מסתכלים בזעזוע על דוכן יד שנייה, הוא לא שם, נכנסתם חזרה לאשכול, הלכתם כל הדרך לאשכול, עליתם חצי קומה למעלה, הסתכלתם בזעזוע על דוכן יד שנייה, חזרתם למטה. יצאתם מהדלת של האשכול, עכשיו תצטרכו לבקש מהחמה שיפתח לכם כי היא כבר נעולה. יוצאים בחזרה, הולכים, מקיפים את העירוני, נזכרים באמצע הדרך לחניה שבעצם אתם צריכים להגיע לכניסה של המגרש. מסתובבים חזרה, הולכים כל הדרך למגרש, ואז מחכים לכם צוות לילה. הם מפנים אתכם לחדר היחיד שנשאר במקום, זה כמובן חדר קטינים. חדר קטינים באופן אוטומטי יריח כמו פוק. הוא לא יריח כמו פלוטים, הוא יריח כמו פוק, כי זה ילדים קטנים. פורסים את הסק"ש, מגלים שאין לכם איך לישון אחד ליד השני, מגלים שאין לכם שני סק"שים. פורסים את הסק"ש כל אחד בצד אחר של החדר ומנסים להבין איך אומרים לילה טוב בלי להעיר המון ילדים קטנים. הולכים לישון, מתעוררים בבוקר, נזכרים ששכחתם את הפלאפון שלכם באפסנות. קמים בבוקר, הולכים לאשכול, מגלים שהאשכול עדיין נעול. חוזרים חזרה ומבקשים מצוות לינה שיפתח לכם את האשכול. חוזרים חזרה לאשכול, עולים במדרגות למעלה, מסתכלים בזעזוע על דוכן ידש, עולים חזרה, תראו הנה גשר, עשינו את הגשר, הגענו לאפסנות, האפסנות עדיין סגורה. יורדים למטה, חוצים את הגשר, יורדים בגשר, מסתכלים בזעזוע על דוכן יד שנייה, יורדים חזרה למטה, מנסים לפתוח את כיתה 2. צריכים לפתוח את כיתה 2, חוצים את הדלת, נכנסים לפיר של המעלית, יורדים במעלית למטה, נכנסים לתוך האודיטוריום, מתנגשים בתפאורה, מרימים חזרה את התפאורה, עולים למעלה על הפונדק, דופקים על הדלת, מאירים את קובל, ששואל אתכם למה לעזאזל אתם מאחורי הקלעים, מה עשיתם שם כל הלילה. תודה רבה, אני הייתי רביד ואני הולך לישון.